והנה השחקנים עולים אלינו. באר שבע העונה אחרי ניצחון 3-0 על חדרה במחזור הראשון, באו שתי תוצאות תיקו והפסד להפועל פתח תקווה. זה כדור טוב, עכשיו הנה הזדמנות לגול, והכדור הזה הולך פנימה! 1-0 לבאר שבע. ספר סוגר עניין עם כדור מתוחכם, הוא מעלה אותו נהדר לפינה הרחוקה וכובש שער מספר 2 השנה. לא, הולכים ימינה, כדור טוב, והנה אנחנו ב-2-0. איזו הקשתה נהדרת. בשביל זה יש להפועל באר שבע בלמים שיודעים לנגוח. אוקיי. כדור נחמד. וזה בפנים. ושוב טעות גדולה של אדלי. טוב, בזה נחתם העניין כמובן. הנה השריקה לסיום המשחק. הפועל באר שבע מנצחת ללא דופי את הפועל ירושלים בצורה חד משמעית 3-0.